ומשה פייגלין מביא קהלים חדשים לגמרי לליכוד. האיש הזה מלא הפתעות והן טובות, ואני מעריך את זה. יש פה צוות יוצא מן הכלל. אנחנו בונים את ערינו, מגנים על מדינתנו, מטפחים את מורשתנו, מבצרים את עתידנו. ואת כל זה אנחנו עושים בנחישות, בגאווה גדולה, באמונה גדולה. ואלה הדברים שמאפיינים את עם ישראל, ואלה הדברים שמאפיינים אותנו, את חברי הליכוד, אתכם.